פשוט הרבנים, אנחנו זוכים להיות היום כאן בכותל, ביום שחרור ירושלים. בעזר השם יתברך עוד נזכה להיות למעלה. יש פסוק שעל על, על פיו ייסד הרב אליהו את השיעור שלו, נקרא כל צופייך. מה הפסוק אומר? כל צופייך נשאו כל יחדיו ירננו, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. הצופים הם אלה שבדרך כלל מסתכלים למרחוק ורואים ומזהירים את הקהל אם יש אויב, או גם אם יש בשורות טובות. על הצופים, אלה שרואים למרחוק, הם רואים שהקדוש ברוך הוא הגיע לפה. ואז הם קוראים לכולם ואומרים לכל העם, הקדוש ברוך הוא בא, ימצא את הבית ריק, מחכה לכם שתבואו. זה הצופים, המנהיגים של עם ישראל, שתפקידם לראות בחוש איך הקדוש ברוך הוא חוזר לציון ברחמים. וזה נקרא שיבת ציון. שיבת ציון זה שהוא שב לציון, שהקדוש ברוך הוא בא. ומתוך כך, גם אנחנו כולנו שווים לציון. יחדיו ירננו, יחדיו הוא שמח, ואנחנו שמחים. ביום הזה, אנחנו שרנו פה, רקדנו פה, לא שמתם לב, יחדיו ירננו. גם שמה, רקדו, שמחו, הנה, בנו הבנים של הקדוש ברוך הוא, הגיעו הביתה. איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא, שהבנים שלו חוזרים הביתה. איזה שמחה תהיה לו כשיחזרו הביתה. אנחנו מתפללים פה, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו לבית בקרוב. אמן. לבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אמן. ואז יקיים בנו ובאו ציון ברינה, אמן ואמן. אמן.